משפחת פרס האהובה, אוהבי שמעון יקרים, כאן, בכל הארץ, בכל העולם. אתם יודעים ממתי שמעון חבר קרוב שלי? מאז שגיליתי פתאום את הסוד הכי כמוס, הכי אינטימי שלו. לפני יותר מ-40 שנה, לפני הכל, עמדנו שמעון ואני בכניסה לחדר האוכל של קיבוץ חולדה, ורבנו עד חצות על עתיד המדינה, על עתיד השטחים. שמעון עדיין היה אז נץ מארץ הניצים. השיחה נמשכה ואט אט גיליתי את הסוד. סוד כמוס יותר מדימונה, שמור יותר מאשר הגישושים להסכמי אוסלו. גיליתי את תמימותו העמוקה, תמימות של בעל חלומות בלתי נלאה. תמימות שאיננה ההפך מחוכמה, תמימות שאיננה ההפך מתחכום, תמימות שהיא האדמה הטובה שעליה ניצב התחכום, וממנה צומחים המעשים הגדולים. לכאורה היו בו בשמעון שתי סגולות סותרות שאינן יכולות לחיות יחד. מצד אחד, כבוד עמוק למציאות ולאילוציה. מצד שני, דחף לוהט לשנות את המציאות, וגם, מה שנדיר יותר, נכונות נפשית להשתנות. אבל רק מי שניחן בשתי השכונות, בשילוב של שתי התכונות הסותרות האלה, יכול להיעשות מפלס דרכים. ומפני ששמעון פילס דרכים, היו שלעגו לו. כמעט כל מפלסי הדרכים, כמעט כל האנשים הגדולים שהקדימו את זמנם, נראו לרבים כבעלי חלומות, כתימהונים, עד שבא העתיד והוכיח את צדקתם. כך במדע, כך באומנות ובספרות, כך גם במדינאות. בגלל חלומותיו הגדולים היו שקראו לו בעל החלומות, אולי מפני שהם שכחו, כי בעל החלומות המקורי, יוסף מספר בראשית, לא היה סתם חולם. הוא היה בעל חלומות שהגשים את רוב חלומותיו. לקח לידיו ארץ גדולה שהייתה כמעט מפורקת בגלל משבר נורא, והעמיד אותה על הרגליים. ממש כמו יוסף המשביר שבתנ"ך, גם שמעון פרס הגשים את רוב חלומותיו. הציניות, הלעג, האיבה, נותרו הרחק מאחור. פוליטיקאים רבים רואים לפניהם תמיד את מהדורת הערב, או את הפריימריז, או לכל היותר את הבחירות הבאות. שמעון לא היה פוליטיקאי ממולח. בגלל תמימותו הנלהבת, הצליחו יריביו לפעמים להפיל אותו בפח. אבל הוא היה מדינאי. כלומר, אדם שמבטו פונה אל העשורים הבאים, אל הדורות הבאים. אדם שהיה מסוגל להשתנות, להשאיר מאחוריו את הניציות הפופולרית אל חזון של שלום ושל מציאות חדשה. נכון, לא פעם נגפו רגליו של שמעון והוא מעד. אבל כאשר מעד זה קרה מפני שעיניו היו מופנות אל הכוכבים. יש אומרים שהשלום בכלל אינו אפשרי. אבל השלום לא רק אפשרי, הוא הכרחי ובלתי נמנע, פשוט מפני שאנחנו לא הולכים לשום מקום, אין לנו לאן ללכת מכאן, וגם הפלסטינאים לא הולכים לשום מקום, גם להם אין לאן ללכת מכאן. ומפני שהישראלים והפלסטינאים אינם יכולים להפוך פתאום למשפחה אחת מאושרת. אינם יכולים לקפוץ יחד למיטה זוגית ולפצוח בירח דבש משותף. מפני כן, אין מנוס מלחלק את הבית הזה לשתי דירות ולהפוך אותו לבית דו-משפחתי. עמוק בלב, כמעט כולם, בכל הצדדים, יודעים את האמת הזאת. אבל היכן הם המנהיגים אמיצי הלב שיקומו ויגשימו אותה? היכן ממשיכיו של שמעון פרס?
בכל יום שישי זה 42 שנה, קיץ וחורף. היינו שמעון ואני מדברים בטלפון, שיחה ארוכה. לא רק על פלא פניה ופלא דרכה של מדינת ישראל, לא רק על ספרות ועל אמונות ודעות, אלא לפעמים גם על חיי הלב ועל חיי הנפש ועל חיי הדמיון. השיחה הזאת שבינינו לא תיפסק. היום יום שישי, ערב שבת, 5 אחרי הצהריים בעוד שעות אחדות. אם מישהו חושב שב5 לא תהיה שיחה ביני לבין שמעון, הוא טועה. כל עוד אני חי, השיחה הזאת תימשך. יתר על כן. כל עוד מדינת ישראל חיה והיא תחיה לעד, השיחה שלה עם שמעון פרס פתוחה ונמשכת. אני נפרד היום באהבה מחבר קרוב, חולם גדול, מדינאי גדול, אדם שאהבתי מאוד.